מבצע ניקיון החלים, חלום שהתגשם. בוקר טוב, אנחנו כרגע במבצע של הוצאת שלדת רכב על המצוק בסמוך לנחל תמר. אנחנו נעזרים בפקחי הרשות בסיירת ירוקה של הערבה. אורית שטוקנמן מנצחת על המזמורת כאן, ובסיוע ריו מיחשם ערבה. למבצע נרתמו גופים רבים, צה"ל, משרד לאיכות הסביבה, רשות הטבע והגנים, עמותת סביבה בריאה בערבה, רשות ניקוז ערבה ומועצה אזורית ערבה תיכונה. לחילוץ המכונית מהמצוק המערבי של נחל תמר נדרש נאורי ביטון לרדת בסנפלינג על מנת לקשור את המכונית למנוף הריו בום שנתרם למטרה נעלה זו על ידי בסיס חיון. ישנה ישנה, אבל בכל זאת וולבו, מודל משהו סוף שנות ה-40. מונחת לשם על המצוק עוד הרבה לפני שנולדתי. התצפית בנחל תמר הינה שער לערבה התיכונה ודרכה לאילת. היום הראשון למבצע עבר בהצלחה ובשיתוף פעולה מלא בין הגופים המשתתפים, מזג האוויר והרבה תיירים סקרנים שעצרו ואמרו מילה טובה. פנינו עכשיו ליום נוסף במתחם בעין רחל. במתחם עין רחל המתינו לנו שני אוטובוסים בתחנה הסופית, שבעזרת שופל ענת ניערנו אותם ממנוחתם במטרה להעבירם למפעל מחזור ברזל. חבל, איזה מין מזל, יושב על הספסל ליד השופל. איך הייתה הנסיעה? הגעתם דרך כביש מלא הקרבים? פגשתם פדיונים בדרך? בנחל אשבורן קרקשת המתינה לנו עבודה מסוג שונה לגמרי. שם נאלצנו לפנות מתכות, פסולת צבאית מלפני הרבה שנים, לקבור חלק ממנה ולשקם את הנוף. כפי שאתם רואים, נאספה כמות עצומה של פסולת מתכתית, גדרות, עמודים ופסולת צבאית רבה. ליומיים האלה פה מאחרי מרכז ספיר, נחל שבורן וקרקשת, גייסנו את צה"ל, קיבלנו שני מסעית ושני משופל לנקות את כל האזור, ורואים כאן את התוצאות אחרי יומיים עבודה של שיקום הנוף, פינוי הפסולת בעיקר המתכתית וכיסוי, מה שאנחנו לא יכולים להוציא. היום קיבלנו 10 חיילים מגדוד קרקל שיעזרו לנו פה בנתונות. חברה להגנת הטבע, לשמור על החיות שלאן נעלמות מן העולם. תודה רבה. רוצה להיות
אנחנו הבוקר, הראל, מבית ספר סמלי חצבה, יורם, מהרשות, אורית מסביבה בריאה בערבה, במבצע ניקוי גרוטאות מתכת במכוניות, באזור מלא הקרבית. עובדים קשה כמו שאתם רואים. חברה להגנת הטבע, לשקוט את הפרחים, לשתות כמה עצים כמו כולם. לשמור על החיות שלאט נעלמות מן העולם. צוות כזה שמורכב מאנשים שאכפת להם ועם המון רצון טוב מגיעים לתוצאות ומשפיעים לדורות. לסיום, אנו אומרים תודה לכל מי שעזר לנו במבצע ניקיון נחלים. טיילנו וסיירנו יחד במקומות אותם ניקינו וסיימנו בתצפית מדהימה על נופי הערבה.